ועכשיו הנתיב הפתוח הוא של קרגיל, הוא מתמהמה ואתר לוחץ אותו. ז'אנו יכול לצאת קדימה, תקווה שם, גם צ'בירין, גם פיליפצ'וק. הכדור הולך בכיוון של תקווה, איזה יופי של כדור, צריך להוציא את זה לפיליפצ'וק. עדיין פיליפצ'וק, הזדמנות מצוינת, וזה בראשית! רומן פיליפצ'וק, 1-0 למכבי נתניה. שמוציא את נתניה קדימה, משאיר את אתר מאחור, עובר גם את בלבול, תראו את הפריצה הזו של אלון חלפון, צ'בירין מסמן לו בצד השני, עדיין אלון חלפון, איזו פריצה של חלפון, משאיר לפיליפצ'וק, מוסר את זה, ועכשיו צ'בירין, וזה ברשת! 2-0 לנתניה!